תגיד, חבר כנסת, סגן השר גולן, סגן השרה, מילת התייחסות שלך לפרסום של הקול היהודים לפני כמה ימים על השתתפות שלך בהפגנה שבה נסו דברים בכירי הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית שהוצא מחוץ לחוק. זה, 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 זה דבר, אתה יודע, כל כך מעוות. אני מזכיר שזו הייתה הפגנה שהתחילה, לא יודע איך היא הסתיימה בסופו של דבר, התחילה כהפגנה. מעולה פנים עם אבנים על שוטרים. ההפגנה הזאת התחילה כהפגנה שקטה ביותר, לא הייתי עד למעשה אלימות אחד, לא הייתי עד להנפת דגל אשף אחד, הפגנה שקטה נגד האלימות בחברה הערבית. מה קרה שם אחרי זה, אין לי מושג, ואני גם לא חושב שאני... לא, הנושא הוא נושא טוב, הפגנה נגד אלימות בחברה הערבית הוא נושא טוב. ואתם לוקחים עכשיו, עכשיו אתם לוקחים איזשהו משהו שבאמת אין לי שום קשר אליו, ומהדהדים איזה כלי תקשורת נידח ש... כלי תקשורת חשוב, שחשף את זה שהופעת באותו אירוע, שעל הבמה שלו נעמו... אז אני רוצה לומר לך... שעל הבמה שלו נעמו אנשי בכירי הפלג הצפוני של התנועה הישראלית, שהוצאה יאיר גולן מחוץ לחוק, אחרי שנקבע שהיא תנועת אחות של חמאס. אז אני אומר לך שעכשיו אתה משרת פרופוגנדה ימנית קיצונית... למה? משהו בעובדות לא נכון? לגמרי לא נכון. מה לא נכון בעובדות? אני בשלב הזה שהייתי בהפגנה, והייתי מתחילתה עד דרך אמצע איתה, אחרי זה נטשתי את האזור, הייתה הפגנה שקטה, לא היה במעשה אלימות אחד, לא נפו בדגלי אשף. אבל לא מי שירח, רגע, מי שירח אותי שם, מי שירגן את ההפגנה, זה אנשי מרץ מאום אל-פחם ומסביבת ואדי ערה, לא היה לי שום קשר למה שהקול היהודי, או שזה לא נקרא הערוץ הקיקיוני הזה, ניסה לתאר. ערוץ לא קיקיוני, חשף סיפור מאוד מעניין ועוד הרבה מאוד סיפורים מעניינים. אבל אתה לא, אין לך ויכוח עם העובדות. עד עכשיו לא שמעתי שום ויכוח שלך עם איזושהי עובדה. לא נכון. היית בהפגנה שעל הבמה בנעמו בכירי הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית שהוצאה מחוץ לחוק, כי היא עוסקת בטרור. משהו מזה לא נכון? הכל פה לא נכון. מה לא נכון? לא, אני... אלה העובדות. לא, זה לא העובדות. אלה העובדות. ההפגנה הזאת הייתה הפגנת ענק. אני לא יודע, יכול להיות שיהיה בה גם פלג, לא יודע, כזה ואחר. שנסע דברים על הבמה. אני, כשאני הייתי שם, לא הייתה שם במה. כל הנאומים שהיו, היו נאומים שעסקו אך ורק באלימות בחברה הערבית. אני אשאל את זה אחרת. אם אתה מוזמן מחר לאירוע כזה ואתה יודע שאנשים האלה נמצאים על הבמה ומדברים... אז לא התייצר. אז לא התייצר. לא היית מתייצב. נכון, בדיוק. סגן שרת הכלכלה, חבר הכנסת יאיר גולן מרצ, תודה רבה לך. תודה לכם.